מה נשמע אנשים? כאן זיו, The Next Level, והיום אנחנו בסדרה חדשה של טופ 5, שבה אני אבחר כל פעם נושא ואציג את חמישה דברים. הפעם זה יהיה שישה, אבל זה יהיה, כן, בדרך כלל חמישה, שישה, משהו כזה בערך. אז היום הנושא הוא הטכנולוגיות שישנו את העולם בעשורים הבאים. אז יאללה, בואו נתחיל. ואנחנו נתחיל עם הסמארטפונים המתקפלים. הסמארטפונים המתקפלים הם פלאפונים עם שני מסכים, אחד גדול שדרכו יהיה נוח לראות סרטונים, והשני קטן ופרקטי שדרכו יהיה קל לעשות פעולות מהירות כמו לשלוח ולקרוא הודעות. כרגע יש עלייה בכמות הסמארטפונים המתקפלים, וכבר חברות גדולות כמו סמסונג, וואוי, אופו ואולי אפילו גוגל מאתרים פלאפונים כאלה. אך כרגע יש שתי בעיות עיקריות שמטפלים בהם. הראשונה היא המחיר, שגבוה יחסית לסמארטפונים שאנחנו מכירים, ועומד כרגע על סביבות ה-4,000 שקל, שזה בעצם כמו מחיר פרימיום של אייפון, ואפילו שזה ירידה דרמטית מהמתקפלים הראשונים שונים שעלו בסביבות ה-8,000, זה עדיין מחיר שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו. אבל כנראה שבקרוב נראה סמארטפונים זולים, כי כבר יצא פלאפון בסביבות ה-2,000 שקל, וגם גוגל כנראה תשיק סמארטפון מתקפל במחיר סביר יחסית. הבעיה השנייה היא העברה של המכשיר בין המסכים, שבעצם רוצים לעבור בין המסך הגדול לקטן, שהיו עם זה תקלות באמצע הדרך במכשירי הסמסונג, ועכשיו זה כבר עובד הרבה יותר טוב, אבל עדיין לא בטוח שזה יתאים לכל אחד, כי אם זה ייפול בצורה לא טובה, או שלא יחזיקו את זה בדרך לא טובה, אז יכולים לקרות הרבה תקלות במכשיר, וכנראה זה לא מיועד לילדים קטנים, לפחות כרגע, אולי בהמשך אם יצליחו לסדר את זה. אז אלה שתי הבעיות, זה באמת טכנולוגיה שבקרוב נראה, ואני מקווה גם שבאמת לכולנו יהיה את הסמארטפונים המתקפלים בעוד 10-20 שנה, אז כן, זה יהיה מדהים, וכן, אני מצפה שזה בהחלט משהו שישלוט. ואנחנו נמשיך עם קופות חכמות, שקופות חכמות הן בעצם קופות שאנחנו יכולים לטפל בעצמנו בלי קופאי, וכך לחסוך זמן יקר בכל הזמן הזה שאנחנו צריכים לחכות בתור, או בזמן הזה שלוקח לקופאי שאנחנו מביאים לו את הדברים והוא מעביר אותם. אז אנחנו נוכל לעשות את זה בעצמנו וככה לחסוך זמן, וכבר יש פרויקטים בזה בעולם, בישראל פחות, אבל כן התחיל פרויקט אצל שופרסל, שהתחילה עם מערכת שמסוגלת לזהות את המוצרים שהקונה מכניס לעגלה בלי שהלקוח יצטרך למצוא את קוד העמודות ולהעביר אותו מול המצלמה לסריקה. אז זה משהו שגם יהיה בקרוב ומתחיל לקרות במדינות מסוימות וגם בישראל קצת, ואני מחכה לראות שבאמת זה יקרה בקרוב. ואנחנו נמשיך לדבר דומה, והפעם זה תשלום בפלאפון, שזה דבר שהתחיל לאחרונה עם גוגל ואפל, שפתחו שירותים משלהם, שיש לנו את אפל וגוגל פיי, ובעוד כמה עשורים זה משהו שלכולנו כנראה יהיה, אולי רק לא למאוד מבוגרים. ותחשבו על זה שבאמת לא נצטרך לבוא עם ארנק אלא פשוט טלפון, ואז עם הטלפון אנחנו יכולים לקנות כל דבר. אז כן, זה יהיה מגניב, ונחכה לראות את זה. חברים, אם הגעתם לפה, אז זה ממש יעזור אם תוכלו לפרגן בלייק, וכמובן אם אתם עדיין לא רשמים, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, ויאללה, בוא נמשיך בסרטון. והגענו לדבר הרביעי, שהוא ה-5G, שהיום לכולנו יש לפחות 4G, אבל 5G זה משהו שאין לכולנו, ולאט לאט הוא מתחיל להיות בערים נוספות בישראל, וכמובן ברחבי העולם. אז למי שלא יודע, 5G היא רשת אינטרנט שהיא בעצם גרסה יותר מהירה מה-4G, וזה בעצם טכנולוגיה שאנחנו נוכל לענות ממנה בישראל וגם במקומות אחרים בעולם בעשורים הקרובים, וככה נוכל להיות עם אינטרנט הרבה יותר מהיר וטוב, ולתפקד בצורה הרבה יותר טובה עם שאר העולם, שעכשיו יש גם את המטאברס ואת כל הדברים האלה. במקום החמישי אנחנו עם המכוניות האוטונומיות, שאנחנו כבר מתחילים לראות אפשרויות כאלה במכוניות החשמליות, שהם יעשו דברים באופן עצמאי כמו לחנות, אבל זה עדיין רחוק מלהיות משהו שהרבה אנשים ישתמשו בו. למי שלא יודע, מכוניות אוטונומיות הן מכוניות שיכולות לפעול באופן עצמאי, וכך לא יצטרך לנהוג, אלא לעשות דברים אחרים כמו לשחק, וכבר חברות כמו אפל חושבות על זה ומייצרות לנו שירותי משחקים ודברים נוספים שנוכל לעשות בזמן הנסיעה, כאילו נצטרך לנהוג, וזה באמת משהו שייקח זמן שיקרה, אבל אנחנו כבר מתקדמים לזה, ואפל צפויה להשיג את הרכב האוטונומי שלה כבר ב-2024, שזה אוטוטו. ומפה אנחנו נעבור למטאבר, שזו טכנולוגיה חדשה של מציאות מדומה שמתחילה אצל חברות כמו מטא, אפל, גוגל וכל מיני חברות כאלה שמתחילות לייצר לנו דברים במציאות מדומה, שככה אנחנו בעצם נמצאים במציאות מדומה אבל מרגישים במציאות, ואנחנו נוכל פשוט לעשות כל דבר ככה. למשל, אנחנו נוכל לראות משחק במציאות מדומה ונוכל להרגיש ממש שם במציאות למרות שאנחנו בבית, וגם משתמשים בזה עכשיו לצרכים אחרים, כמו למשל משתמשים בזה לפרות שמרגישות שהן באחו כדי ליצור יותר חלב, וזה באמת משהו שישנה את העולם בעשורים הקרובים, ואנחנו נחכה לראות.
ואנחנו נסיים עם בשר מתורבת, שזו טכנולוגיה חדשה שבה בשר מוכן במעמדה. לפי מה שאני הבנתי, מה שהם עושים זה בעצם לוקחים את התא מבעל חיים, ואז מזה הם יכולים להכין עוד הרבה בשר, ואנחנו בעצם לא נצטרך עוד בעלי חיים, אנחנו יכולים כאילו בעצם לקחת מאחד וממנו ליצור מלא בשר, שזה טכנולוגיה מגניבה, שככה אנחנו לא פוגעים בבעלי חיים. ונחכה לראות, אני חושב שיקח עוד הרבה זמן עד שזה יצא לפועל באמת, אבל אנחנו מחכים. אז חברים, זה הסרטון, אני מאוד מקווה שנהנתם, אשמח לשמוע בתגובות מה הטכנולוגיה שאתם הכי מחכים לה, ואם יש טכנולוגיות שלא דיברתי עליהם אז תכתבו לי, וכמובן אם נהנתם אל תשכחו לסמן בלייק, להירשם לערוץ וכמובן ללחוץ על הפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אז יאללה, ביי.